קודם כל אני לא מאמין שידעו כולם, אני פשוט לא מאמין. אבל איך אומרים, חלומות מתגשמים כמו בכוכב נולד. אז החלום שלי לנצח בעוד בתל אביב ראשון כללי, אין דברים כאלה. תזכרו. שלי, אז ככה נתתי להם למשוך טיפה יותר, ובריצה אני יודע שגם אופנה מטייס התהפכות אחת מאחורינו, אני לא בדיוק ידעתי מה, וזהו. והריצה, אתה יודע, נותנים מה שזה הכי פחות מסוכן ככה מבחינת בטיחות, והייתה לי ריצה מדהימה, אני ממש מסכות על התחרות.